בנושא של הטרדות מין אנחנו נשארים. תודה רבה לך שלי לדברים. כי מחר יערך ערב התרמה לא שגרתי בצוותא, ועשרות אומנים יעלו על הבמה כדי לגייס כסף למימון הוצאות המשפט של שלג בן שטרית, מפיקה בתחום המוזיקה שכבר 13 שנה נמצאת במסע למיצוי דין עם האיש שאנס אותה לטענתה. כתבתנו נופר משה פגשה אותה. בסופו של יום, מכנסיה היו מופשלים מטה. זה ידהד בכל החיים הציטוט הזה. בשורות אלו נחתמה הכרעת הדין בתיק האונס שלה. אחרי כמעט 13 שנים של הליכים משפטיים בדלתיים סגורות, מחר הסיפור של שלג בן שטרית יהיה במרכז הבמה. בסוף אמרתי, שבי, תכתבי את הפואמה שתספר את כל מה שלא יכולת באמת לומר בדיונים. שלג מפיקה מוזיקלית בילתה עם חברותיה במועדון ה-TLV בתל אביב, כשנאנסה לטענתה בחדר השירותים של המועדון. החיים שלי השתנו בערב אחד בקיץ 2004. הייתי בבר, התחיל לדבר איתי, ואני זוכרת ששמתי את העיניים ונשענתי על הקיר, ואז הוא ניסה, והגוף שלי נפל כל פעם על הרצפה. לא הצלחתי להגיד לו. החזקתי את המכנסיים. זה החלק שנורא קשה לדבר אותו. לאחר שהגישה תלונה במשטרה, נסגר התיק מחוסר ראיות, אבל היא לא ויתרה והחליטה לתבוע בהליך אזרחי, אבל גם שם, כך היא אומרת, היא לא מצאה צדק. אך לנוכח 16 עמודים של הכפשות ו6 שנים של עינוי, כי זו המילה המתארת באופן מדויק את ההליך הזה. על זה אני לא אשתוק. לא אשתוק. הבנתי שאני לא יכולה לשתוק יותר. שאין שום סיבה שאני אקח את ההכרעת דין ושמור אותה לעצמי. שהשופטת הזאת תתחמק גם מהאחריות שהיא צריכה לשאת בה, רק כי זה בדלתיים סגורות. ואף אחד לעולם לא יקרא את זה, לא מערכת המשפט, משפטנים, אקדמיה, ובטח לא התקשורת שתוכל לדון באיך ב-2017 פוסקים ככה. חוץ מההליך הקשה של הגשת תלונה, העדויות בבית המשפט, העימותים עם התוקף שלה, לכל המסע הזה היה גם מחיר כלכלי כבד, כמעט 50,000 שקלים, שעכשיו בעזרת חברים טובים היא מנסה לגייס. רק מהידיעה שהוא חופשי, חופשי לאנוס, והוא ממשיך לאנוס, ואני לא יכולה עוד לשתוק. אני חושבת שאישה מאוד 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 אמיצה וגיבורה, שיש הרבה מאוד נשים בחוץ שלא יכולות לדבר ולא מעיזות, והיא באה כאן להיות הפה של כל אלה שלא יכולות לדבר. ההכנסות מהערב שיערך מחר בצוותא ובו ישתתפו מיטב האומנים, מאהוד בנאי ועד אמיר בניון, יאפשרו לה לשלם את החובות, אבל גם להמשיך את המאבק, שמבחינתה עוד רחוק מסיום. הרי שהאמת לא יוצאת לאור, אתה לא יכול לישון בלילה, אני לילות ללא שנה כבר 13 שנה. למה? למה מגיע לי כזה דבר? אך עצם העובדה שעל זה שופטים אותי ומתעלמים מכל העובדות, על זה אני אמורה לשתוק? חונכתי על בסיס האמת והיושר, וללכת איתה עם האמת עד הסוף, ולא משנה כמה היא כואבת. מבחינתך זה האמת שלך? זה לא האמת שלי, זה האמת נקודה. זה האמת נקודה. משרד